בשנים קודמות אנשים היו מצלמים את החומרים שלהם על מצלמות עם סרט צילום. יש גם עד היום, אבל ברוב המקרים מצלמים לקבצים. שאני חושב, מהניסיון שלי, שזה לעורך זה די לרעה. למה זה לעורך זה די לרעה? מאחר, וכשהיה לכם את החומר בקלטות ודגמתם אותו ממצלמה, הייתם צריכים לשבת ליד המחשב כדי לראות שהסרט תקין, כדי לדגום את החומר ברוב המקרים. וככה למדתם גם מה צילמו, וככה גם היה לכם אחר כך יותר קל לדעת כל פרט ופרט בסרט, מה שהיום אתם מקבלים בקבצים, זורקים אותם למחשב. אני לא מאמין אולי יש עורכים שכן עושים את זה, אבל רוב העורכים לא יושבים אחר כך ומסתכלים מ-0 עד כך וכך זמן שהקובץ צולם. ובקלטות לא הייתה לכם ברירה, יתרון. אחר כך אתה יושב, אתה מכיר את החומר, אתה לא צריך לנבור ולחפש, אתה כבר יודע דרך הדגימת חומר שלך, שאתה יודע בדיוק את התסריט ועל מה מדובר. מה שכן מומלץ היה בזמנו שאת הדגימה ישב גם העורך אונליין ויראה. באופליין שיערוך עורך אחר, כבר העורך אונליין יודע את זה. זה לגבי הקדמה, שהקדמה היא מועילה במובן מסוים, אבל גם קצת מעכבת אתכם מבחינת התפיסה, ההבנה ולמידת החומר. פורומים בפייסבוק, פורומים לעריכת וידאו, נתקלתי בהם לאחרונה, אני חבר בשניים שהם די נחמדים, יש הרבה פורומים. אפשר להגיד, טוב מזה לא יוצא הרבה לי, אני לא יודע מה לכם, זה פורומים פרוצים, אין שם קריטריונים, כל מקצוע שאתם ניגשים אליו, ואין קריטריונים להיכנס ולנהל דו-שיח, זאת אומרת שכל ילדה או כל ילד יכול להיכנס ולשאול על איזה מובי מייקר או על איזה תוכנה שהוא רוצה לערוך עליה, והוא גם קורא לעצמו עורך, ואז עונים לך שאלות טיפשיות ושואלים שאלות טיפשיות, וחבל לכם על הזמן, אנשי המקצוע רציניים מסתכלים מהצד, גם אם הם חברים בפורומים, הם לא מתערבבים יותר מדי איתכם. עריכת אונליין לא מקובל כל כך בישראל בשוק הממוצע המושג עריכת אונליין. עריכת אונליין מתאימה יותר לסרטים, סרטי סטודנטים שרוצים להגיש הגשה וזה הקריירה שלהם בחיים, דוקומנטים, סרטי קולנוע. אני לא מאמין שמישהו בחתונה יבקש עריכת אונליין, או אנשים שמצלמים חתונות ומביאים לכם שתכף נדבר על הנושא הזה גם. אף אחד לא מבקש עריכת אונליין. בכל מקרה, עורך אונליין צריך לדעת שיש קריטריונים לשידור. לכן עורכי אונליין זה ברוב המקרים אנשים שעבדו בתחנות שידור. ואז כשהגיע הסרט לשידור, העירו להם ואמרו להם, אדוני, פה מספר הצבע הוא ככה וככה, הקלריזציה שלך היא כזאת וכזאת, הסאונד שלך הוא בלימיטר כזה וכזה, וככה אתה יודע מה האיכות שידור האולטימטיבית. על מנת לשדר בטלוויזיה, על מנת לשדר בקולנוע. אני לא מדבר אתכם שאתם משדרים פה למשפחות שלכם, אני מדבר על שידור מקצועי, ולא מזלזל, באופן אמיתי. שידור מקצועי, עורך אונליין, חייב לדעת את הקריטריונים. לא הייתי מתעסק עם עורכים שלא עבדו בתחנות שידור. היום מה זה אונליין? אונליין זה מה שאתה רואה יפה בעין? לא, יש קריטריונים מסוימים, שמה שאתה רואה יפה בעין חוזר חזרה אחר כך וגם נותנים לך כנס. היו לי גם מקרים כאלה שאני חשבתי שאני חכמולוג גדול, שלחתי את האונליין לארצות הברית, קיבלתי כנס מהחברות שם, החזרתי אותו חזרה, כנס על ההטרדה. זה שם, זה לא כמו בישראל שאחד מטריד את השני בכיף. שם אתה מטריד, אתה משלם כנס. חתונות, חבר'ה, אני אומר לכם את האמת, חתונות שוק פרוץ לחלוטין. אתם עורכי חתונה, אתם בבעיה. בצלם נותן לכם 400 שקל, החתונה לא מיועדת על מנת להכניס מטרות רווח, החתונה מיועדת על מנת שהזוג ייהנה ממה שהיה באירוע שלו. שוק פרוץ, צבעים חריגים, סלואו מושנים, קאט מהיר, אין שם ידע מסוים, אתם חושבים שיש לכם ידע מסוים, שאתם מזיזים פנינגים וטילטים וקאטים ושמטים ופטים, שום דבר לא עובר שידור ברוב המקרים, עוד פעם אני אומר, ברוב המקרים, אל תכלילו, אל תתפסו אותי במילה, ברוב המקרים לא עובר שידור, צבעים בורחים, צבעים חזקים מדי, רכים מדי, אין השוואה, סלואו מושנים, כן סלואו מושנים, לא אוהב את השוק הזה, עבדתי איתו הרבה, הייתה לי חברה אחת טובה בכפר סבא, אנחנו נציין את שמה, והיא חברה שבאמת עבדנו ברצינות וסיפקנו, אז אם נופלת עליכם חברה רצינית, שגם משלמים לכם במחיר הגיוני ולא באים ואומרים, תקח 400 שקל, תערוך לי חתונה של 8 שעות, חבר'ה, לכו תמצאו עבודה אחרת, תכניסו יותר כסף, חבל על הזמן, אין בזה כיף גם, זה... עוד בעיה שיש לצלמים, אתם מצלמים קורסים, בשנים האחרונות קורסים נכנסו
לשוק הזה של אנשים שמקבלים שיעורים דרך האינטרנט. אתם מצלמים את הקורס, לפעמים אתם מצלמים עם 3, לא ממליץ לצלם עם מצלמות DSLR. למה? מה הבעיה? הרזולוציה שלהם טובה, אבל הפוקוס העוקב שלהם הורס לכם את כל הסרט. מגיעים לנו פה לחדר סרטים שבפוקוס העוקב שלהם הם באמצע הסצנה, הבן אדם מזיז את היד שלו, הפוקוס העוקב רודף אחריו, אתם מפסידים זמן שהוא מסביר, לכו תעצרו אותו, לכו תסבירו עוד פעם, או שלא תעצרו אותו, תנסו לחדר עריכה, תאבדו חומרים על הפוקוס העוקב. מצלמות וידאו צריכות להיות מצלמות וידאו שאין בהן בכלל פוקוס. אתה צריך לסדר את הפוקוס, הפוקוס שלך הוא ידני, רוב המצלמות שידור אצלנו הם פוקוס ידני, אין שם אוטומציה על הפוקוס, וזה מצלמות מקצועיות. יש מצלמות שיש להן פוקוס, אבל זה צריך להיות מצלמות יקרות, ומתעסקים איתן ברוב הזמן בקולנוע, והן נועלות את הפוקוס מהר, הן גם עולות יותר. אני בעתיד אתן לכם קצת טיפים נוספים. אתם נמצאים כאן בחדר הערכה של iMedia, תהנו, דודי לוין, iMedia.